식사 ארוחה 요리 מאכל 차 תה 메뉴 תפריט 음료 משקה 우유 חלב 병 בקבוק ארוחה מאכל תה תפריט משקה חלב בקבוק 요리하다 לבשל 커피 קפה 전체의 סך 보충 תוסף 고수 요리의 전체 요리 מנת פתיחה 알코올 알코올 주스 מיץ לבשל קפה סך תוסף מנת פתיחה אלכוהול מיץ סנט סנט ג'יפה שטר 저녁 식사 ארוחת ערב 재료 מרכיב 현금 מזומן 유로 אירו 민족의 אתני סנט שטר ארוחת ערב מרכיב מזומן אירו אתני קופון שובר טלו דולר ציבורדה לשלם דוניהדה לקבל כן יכול צומשים ארוחת צהריים אצים שקסה ארוחת בוקר שובר דולר לשלם לקבל יכול ארוחת צהריים ארוחת בוקר מצ'ו בירה ג'יפה שטר טרו טרו בנפרד שקסה ארוחה אויו חלב קופי קפה פוצ'ון תוסף בירה שטר בנפרד ארוחה חלב קפה תוסף אמרו משקה יורו אירו יונסוצ'ן קבלה 전체의 סך 알코올 알코올 주스 מיץ 소금 מלח משקה אירו קבלה סך 알코올 מיץ מלח 재료 מרכיב 차 תה 현금 מזומן 지불 תשלום 와인 יין 요리 מאכל 메뉴 תפריט מרכיב תה מזומן תשלום יין
마아칼 תפריט 고수 요리의 전체 요리 מנת פתיחה 요리 כוס 요리하다 לבשל 센트 סנט 병 בקבוק 저녁 식사 ארוחת ערב 민족의 אתני מנת פתיחה כוס לבשל סנט בקבוק ארוחת ערב אתני